העולם הזה מלא, מלא ג'נל. מי צריך את כל זה? תגידו לי, אתה. דאגות על עצמי, דאגות על הילדים שלי, דאגות על הנכדים שלי. ככל שאתה מתבגש לך דאגות יותר גדולות. זה לא שזה הולך ונהיה יותר טוב, זה הולך ומתרחב. וככל שמתבגרים גם, אתם יודעים, הגוף שלנו מתחיל לבגוד בנו גם. פתאום אתה מרים את היד, אתה שומע... אתה שומע חריקות, אתה מתכופף בכלל, אתה שומע הגב עושה... מתפקקים כל חוליות שבשדרה כמו 18. מה? אח שלי, Welcome to the club. ברוך הבא למועדון, בית גיל הזהב שלי. מה איתך? בדרך, לאן? לסגולה, לתחנה האחרונה. מה הייתה המטרה בכל המרברוץ המטורף הזה? רצתי, אכלתי, עבדתי, השתוללתי, הבאתי ילדים, פפפפפפ. מה עכשיו? אלונקה עם אוטו שחור, אח שלי. קבר לבן ואוטו שחור. שחור ולבן. בעולם הבא יש או שחור או לבן. מה אתה עשית? תלוי. אם עשית שחור, קיבלת שחור. עשית לבן, קיבלת לבן. מה אנחנו בוחרים? אנוכי נותן לפניכם את החיים, את הטוב, את המוות ואת הרע. דור המדבר, הולכים אחרי הקדוש ברוך הוא במדבר. דור המבול, מנסים באותו כוח שהוא נתן להם להילחם בו. דור הפלגה, מנסים להילחם במי שאמר בעולם. סדום ועמורה, בוחרים את מה? את הרע. אסור לעשות חסד, אסור לתת צדקה, ואם תפסנו מישהי, אנחנו נמרח אותה בדבש, יקצו אותה לדבורים. אנשים עזויים, אנשים טורפים. אברהם אבינו סמל החסד והם סמל אי החסד. ואותו לוט שגדל בבית של אברהם, איזה בית הוא בוחר לגור? וסדום בעמורה. לא לחינם מלאך זרזיר אצלו שבין מינו. גדלת אצל אברהם, זה מה שאתה בוחר? איך התהפכת? מאיפה לאיפה? בחירה קטנה של האדם. החלטה של רגע. אתה יכול להיות צדיק גדול להתהפך לרשע, יכול להיות רשע להתהפך לצדיק, אתה תחליט.